אוי, עוד רגע, אני לא מסתדר עם זה. עוד שנייה, יופי. דוד חום ודודי היקרים, יום הולדת שמח. אני מאחל לכם שתמיד תהיו בריאים ומאושרים ותגשימו את כל החלומות. דוד חומי היקר, מאחל לך שתמיד תעבוד מהבית, כדי שתמיד תוכל לצעוק לי מי רוצה חטיף? ואני ישר אקשקש בזנב ואלך למגירת החטיפים שלי, כי ככה אני אוהב. עכשיו רגע, הפסקת אוכל, אני קצת רעב. טוב, עוד רגע, אני מסדר את זה, אני מסדר, אוקיי. דודי היקר, אני מאחל לך שתמיד תחליף מסעים, כדי שיהיה לי הכי נוח בעולם, אני אוכל לעשות פיפי, שתיקח אותי לטיולי שלח, שתאחר לעבודה בגללי. אני אוהב את זה, באמת אוהב את זה. טוב, עוד רגע, הפסקת אוכל. זה טעים. ועכשיו, סשן תמונות שלי, בטן ורוד, אני מחייך, אני ממתין למזון, אני אחרי יולי. זהו, והתעייפתי קצת. תודה רבה על ההקשבה. ביי ביי. Drive to the beach. The sun was setting, it was just you and me. Wind in my hair and the sand in my shoes. Could have chosen anyone, but I choose you.